שלום ילדים, מה שלומכם? זוכרים אותי? אני איזי, המורה הווירטואלי של איזי טודלר. ממש התגעגעתי אליכם. בסרטונים האחרונים התחלנו להכיר את אותיות האלף בית בשפה העברית. למדנו איך האותיות נשמעות, מה התנועות שלהן ואיך נשמעים היצורים. היום אנחנו מכירים אות לגמרי חדשה. רוצים לנחש מה היא? נכון, האות שין. היום נכיר את האות שין ואת כל התנועות שלה. אילו מילים אתם מכירים שמתחילות באות שין? שטיח. שטיח, מעולה. שן. נכון, גם שן מתחיל באות שין. איזה עוד? שיפוד. כן, שיפוד. אני מת על שיפודים שעושים במנגל. שופר. וואו, שופר. בכל ראש השנה אני הולך לבית הכנסת לשמוע את השופר. שואל. איזו חיה חמודה זאת שואל. חבל שאי אפשר לאמץ אותן כחיית מחמד. כל אלו מילים שמתחילות באות שין. שטיח, שן, שיפוד, שופר ושואל. שמתם לב שהצליל הראשון בכל המילים האלה לא נשמע אותו הדבר? בואו נקשיב שוב. שטיח. שיפוד. שופר. שואל. שמעתם את ההבדלים? המילה שטיח מתחילה בשה. המילה שן מתחילה בשה. המילה שיפוד מתחילה בשי. המילה שופר מתחילה בשו. והמילה שואל מתחילה בשו. הצלילים האלה, שה, שה, שי, שו ושו, הם צלילי התנועות שמתווספות לאותיות, ואז הם יוצרים ביחד הברות. שה היא הברה המשלבת את הייצור של האות שין יחד עם תנועת הפתח או הקמץ, והיא הצליל הפותח של המילה שטיח. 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 ש היא עברה המשלבת את הייצור של האות שין יחד עם תנועת הצרה או הסגול, והיא הצליל הפותח של המילה שן. שן. שי היא עברה המשלבת את הייצור של האות שין יחד עם תנועת החיריק, והיא הצליל הפותח של המילה שיפוד. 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 שו היא עברה המשלבת את הייצור של האות שין יחד עם תנועת החולם, והיא הצליל הפותח של המילה שופר. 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 ושו היא עברה המשלבת את הייצור של האות שין יחד עם תנועת השורוק או הקובוץ, והיא הצליל הפותח של המילה שואל. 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 ועכשיו נשיר יחד שיר כמו שמקובל. שין נפתח או קמץ. שה. שין נפתח או קמץ. שין עם צרה או סגול. ש. שין עם צרה או סגול. ש. שין עם חיריק. שי. שין עם חיריק. שי. שין עם חולם. שו. שין עם חולם. שו. שין עם שורוק או קובוץ. שו. שין עם שורוק או קובוץ. שו. ילדים, אתם חושבים שאתם כבר יודעים איך מבטאים את האות שין בכל התנועות? אז קדימה, עכשיו אתם לבד. שין יפתח או קמץ. שה. שין עם צרה או סגול. שי. שין עם חיריק. שי. שין עם חולם. שו. שין עם שורוק או קובוץ. שו. שרתם את זה פשוט נפלא. עכשיו בואו נתרגל את מה שלמדנו. באחת מהמילים הבאות הצליל הפותח של המילה הוא שה. אתם יודעים של איזו מילה? שלט, שובח, שום, שופט. הצלחתם? שה הוא הצליל הפותח של המילה שלט. בואו ננסה עוד פעם. הצליל הפותח של אחת המילים הבאות הוא שו. אתן נחשו איזו? שער, שמן, שור, שוק. המילה שהצליל הפותח שלה הוא שו, היא שור. הצלחתם? אני משוכנע שכן. ואם לא, בקשו מאבא ואמא לתת לכם עוד מילים שהצליל הפותח שלהן הוא אמהות שין, ונסו עוד פעם.
איזה כיף! עכשיו אנחנו מכירים גם את האות שין בכל התנועות שלה. ובסרטונים הבאים נמשיך ללמוד על שאר אותיות האלף בית. אז כדי שלא תפספסו שום דבר, לחצו על הכפתור האדום מתחת לסרטון שכתוב עליו הרשמה כמנוי או סאבסקרייב באנגלית, ולאחר מכן לחצו על הפעמון שלידו, ובכל פעם שיעלה סרטון חדש, אתם תדעו ראשונים! אז עד הפעם הבאה שנתראה, נסו לחשוב על עוד מילים שמתחילות באות שין כדי שלא תשכחו. עכשיו, אני ממש צריך ללכת. האותיות האחרות כבר מחכות שאגיע להכיר גם אותן. אז הצטרפו אליי בסרטונים הבאים. להתראות ילדים!